חבר'ה קליו, ואנחנו בסרטון עדכון, והיום אני הולך לספר לכם על כמה דברים די חשובים, די מעניינים. בעצם הדבר הראשון שרציתי להגיד לכם זה שבקרוב מאוד אני עושה Q&A, זה לא קשור לספייס של 400 סאבים, וזה גם לא קשור לספייס של 500 סאבים. זה משהו שרציתי לעשות כבר די הרבה זמן, ופשוט חיכיתי שיהיה לי את כמות הסאבים המתאימה. ולכן אני מבקש מכם רק כמה דברים. עכשיו תעצרו בבקשה את הסרטון, ובעצם תשאלו שאלות, אין יותר מדי חוקים, תשאלו שאלות. אם אתם רוצים משהו מצחיק, אין לי גם בהם משהו מצחיק, אבל אל תשאלו שאלות כמו אני אוהב אותך, אתה אוהב אותי, אתה מטומטם, כל מיני דברים כאלה. כי זה לא בדיוק שאלות, כאילו, יצאתי קצת מטומטם שאמרתי את זה. ואני... בעיקרון אין יותר מדי חוקים, יש לכם, אין לכם הגבלה על שאלות, ואני עונה על כל השאלות, כי באמת זה מאוד, זה משהו שמאוד מאוד חשוב לי, שבעצם האנשים שצופים בי יכירו אותי כמה שיותר, והכי טוב שאפשר, וזה דבר אחד שרציתי להגיד לכם, לשאול שאלות ל-Q&A, יש ממש בקרוב Q&A. וזהו, והדבר השני שרציתי להגיד זה שבקרוב מאוד יהיה לייבסטרים בערוץ. אני בעצם הורדתי תוכנה של ברודקאסט, ועכשיו אני פשוט יכול לעשות לייבסטרים מתי שאני רוצה. ובאמת אני חשבתי על זה המון, ודעתי זה יכול להיות ממש ממש מגניב, אני אעשה לייבסטרים עם חברים, לחברים די מצחיקים, וזה יכול להיות נחמד ככה, אני די בטוח שרובכם תתעניינו, תגידו לי מה אתם חושבים על הרעיון, גם Q&A וגם בעצם על הרעיון השני שלי. ובעצם הדבר האחרון שרציתי להגיד זה שבאמת הלייבסטרימים הם לא בטוחים כרגע, אני צריך בעצם להתקשר לספק אינטרנט שלי ולבקש ממנו לשדרג לי את המהירות העלאה, כי כרגע אני יכול לעשות לייבסטרים בכל רגע כאילו נתון, אבל הבעיה היא שהאיכות לא ממש מרצה אותי, אני רוצה שהלייבסטרים יהיו באיכויות טובות, ובאמת הכל לא רחוק מאיתנו, אני מאוד מאוד מקווה שזה... שבעצם תהנו מזה. ואני רק רוצה עוד בקשה אחת אחרונה שיש לי לבקש ממכם, זה שבעצם תגידו לי מה אתם הייתם רוצים לראות בלייבסטרים, דייזי, קאסל קראשרס, משחקי קו-אופ, משחקי סינגל, אני יודע מה, לשחק איתכם Call of Duty Ghost או משהו בסגנון, אני יכול באמת לעשות כל מה שתרצו, כל מה שתחשבו, כמובן כל מה שיש לי, אני לא יכול להציע לכם משהו שאין לי. אז באמת אני מקווה מאוד שתעשו את כל מה שביקשתי מכם עכשיו, זה מאוד מאוד חשוב לי. אז אל תשכחו לשאול שאלות ולהגיד לי מה אתם תרצו לראות בלייבסטרים. כרגע אני חושב שהלייבסטרים יהיה בנושא דייזי, ומיינקראפט יהיה גם קצת איתכם. אני מקווה מאוד שנהנתם, ונתראה בסרטון הבא חבר'ה, אז יאללה ביי.